מאז שנפסקה עבודה זרה בעם ישראל, גם כוח הנבואה נעלם. ובמשך אלפי שנים, תורת הנבואה פשוט נעלמה מעם ישראל. הסיבה שעבודה זרה ונבואה היו מחוברות ביחד, מכיוון ששתיהן מתחברות לאותו השורש. והשורש הוא היכולת של האדם להתחבר לממדים הרוחניים, לישויות, למלאכים, לספירות, לכוחות מכל העולמות, ולדעת להביא את זה לעולם שלנו ולפעול איתם בצורה שהם צריכים להגיע. ההבדל בין עבודה זרה לנבואה, שעבודה זרה זה גם עבודה, אבל היא זרה לתכלית. היא לוקחת את הכוחות ועושה איתם את הפעולה החיצונית, עושה איתם פעולה קליפתית. היא לוקחת מלאך ומצמצמת אותו לרצונות אישיים, למקומות נמוכים, לעומת הנבואה שהיא עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. היא לוקחת את האדם, את העולם, את הבריאה, ומחברת אותו לרצון הגבוה של המלאכים, של הישויות העליונות ושל הבורא, ומביאה את זה לתוך העולם שלנו, וגורמת להרמוניה בין כוחות עליונים לבין המציאות החוקית.